מוקצה מחמת גופו. אמרנו שזה אבנים וצרורות וכל דבר שאין עליו שם כלי. אבנים, צרורות, חתיכות של עץ. כל דבר למעשה, מעות, כסף. כל דבר למעשה שאין בו שום שם של כלי עליו הוא מוקצה. וזה המוקצה החמור ביותר שאסור בכלל להזיז אותו בשבת. אלא אם כן בדרכים המסוימות שהזכרנו בשבוע שעבר, על ידי שאדם מייחד אותם לשם כלי, אז שם כלי עליהם. למשל, אם אדם ייחד אבן כדי לשבור בה אגוזים, אז האבן הזאת קיבלה שם של כלי ומותר לטלטל אותה בשבת. לעומת זאת, יש לנו כלי שמלאכתו לאיסור. שאמרנו שכל כלי שמלאכתו לאיסור, מותר בשבת לטלטל אותו לצורך גופו ומקומו. מה זה גופו ומה זה מקומו? הזכרנו שלצורך גופו זה להשתמש בגוף הכלי. אני רוצה לשבור עם הפטיש אגוזים, או עם הצוות, או עם הפלייר, זה לא משנה. מותר להשתמש בזה בשבת, לא צריך לייחד, כמו שאני שומע שטויות כאלה, לייחד פטיש. אין מה לייחד פטיש, כי הפטיש הוא מיוחד למלאכתו. ממילא, מותר לקחת פטיש בשבת ולשבור איתו אגוזים בלי שום בעיה. צורך מקומו, פירושו של דבר, שאם יש לי פטיש, הוא נמצא במקום שמפריע לי להשתמש באותו מקום, מותר לי לקחת את אותו פטיש, לשים אותו חזרה במקומו, זה נקרא לצורך מקומו. סתם לטלטל פטיש, ודאי שזה אסור, זה כלי שמלאכתו לאיסור, וגם מחמה לצל אסור. מה זה נקרא מחמה לצל? מה זה ההגדרה הזאת מחמה לצל? מחמה לצל פירושו של דבר לטובת הכלי שלא ייפסד, דהיינו שלא ייגנב, שלא יישבר. מחמה לצל פירושו של דבר עומד בשמש ואני מפחד שהוא יתפקע מחמת החום, אסור להזיז אותו. אפשר לעשות פטנטים כאלה ואחרים, כגון ללכת למרפסת ולהביא את הפטיש כדי שלא ייגנב בשביל לשבור איתו אגוזים, ואז ממילא אין בעיה, הוצאתי אותו משם בדרך המותרת, ואז זה מותר. זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו להיתר, פירושו של דבר כלי שמלאכתו מלאכת היתר. כל כלי שמלאכתו להיתר, מותר לטלטל אותו בשבת לצורך. שלא לצורך כלל, אסור. יש שני דברים שמותר לטלטל אותם בכל מצב, והם נקראים אוכלים וספרי הקודש. אוכלים וספרי הקודש מותר לטלטל אותם בכל מצב, בלי שום צורך אפילו. מותר לטלטל אותם בשבת, אוכל וספרי קודש. עכשיו, נתחיל לדבר קצת על מוקצה מחמת גופו, ונאמר כך, לא רק אבנים וצרורות ומטבעות של כסף, כל הדברים עלה להם מוקצה מחמת גופם, אלא גם כל דבר שאינו ראוי למאכל בהמה. זאת אומרת, אם עכשיו אני לוקח בשבת ביצה, וקילפתי את הביצה, אני צריך לראות לכתחילה לשים את הביצה מיד בפח, או במקום שאסור לי לטלטל לאחר מכן את הקליפות. אסור לגעת בקליפה של ביצה בשבת. קליפה של ביצה היא מוקצה לגמרי. היא לא ראויה למאכל בהמה. אין מה לעשות איתה. לכן, אתם יודעים, הגאון מווילנה עליו השלום פעם היה שר שירי שבת, ובלי לשים לב נגע בקליפה של ביצה וטיפה הזיז אותה, והוא נפל והתעלף מרוב פחד. כך מסופר על הגאון מווילנה. צריך לדעת שאסור בשבת לטלטל קליפות של ביצים. קליפות של גרעינים. קליפות של פיסטוקים. כל דבר שאינו ראוי למאכל בהמה, אסור בטלטול בשבת, כלל ועיקר, בכלל בכלל. לכן צריך לשים לזה לב. אדם שמקלף בשבת קליפות של ביצים, את הביצים, או שיזרוק מיד לפח, או שישים את זה בשולחן, על המפה, לאחר מכן מקפל את כל המפה חד פעמית, זורק את הכל לפח, זה בסדר. אדם שמקלף גרעינים בשבת. יש כאלה שמקלפים גרעינים, ומה הם עושים? לוקחים את הקליפות ושמים ביד השנייה. זה דבר שאסור לעשות אותו בשבת. הקליפות של הגרעינים אינם ראויות למאכל בהמה. ולכן, אם קילפתי גרעינים, אומר המשנה ברורה, אפילו להעביר מיד ליד אסור. אם ביד שלך שקילפת, זה מצב נתון. אין מה לעשות, כך דרך האכילה. עכשיו שזה ביד, חייבים לזרוק אותו איכשהו לפח, ואסור להעביר אותו מיד ליד. קליפות של מלפפונים, קליפות של תפוחים, קליפות של תפוזים, כל אלה כיוון שהם כן ראויים למאכל בהמה, מותר לטלטל אותם בשבת. עצמות, כן. מה עושים? איך מנקים? אם אני מנקה את זה
על ידי מגב, זה בסדר גמור, זה נקרא טלטול מן הצד. טלטול מן הצד מותר. אני מטלטל את זה עם הגב, או אני גורר את זה עם סכין, או עם כף, עם היד עצמה, אסור. אבל אם אני עושה את זה על ידי דבר שהוא צד שלישי, כגון על ידי מגב או על ידי סמרטוט לח שאינו רטוב. יש אנשים שאינם יודעים, או בשבת עושים איסור חמור מאוד. הם לוקחים סמרטוט ושוטפים אותו במים, שזה בפני עצמו איסור, שזה איסור מלבן בשבת, שזה איסור דאורייתא. חייבים על זה סקילה. וסוחטים אותו, עוברים על עוד איסור דאורייתא, שסוחטים את הסמרטוט, על מפרק תולדה דדש. ואחר כך מנגבים את השולחן בלחץ, שבתוך הסמרטוט יש מים, עוד פעם מפרק תולדה דדש, כי הוא רוצה במשקיע יוצא. כל הדברים הללו, רבותיי, הם אסורים מן הדין. לצערנו יש אנשים שנכשלים בשבת ועשרות ומאות איסורי דאורייתא, שאיסורם איסור סקילה וקראת. וזה חבל מאוד. הכל חיסרון ידיעה. ולכן צריך לדעת, מי שלא ילמד הלכות שבת, פשוט ייכשל בהם. אין מה לעשות. חייבים לדעת שהכללים האלה הם כללי ברזל, שאין לעבור עליהם בשום צורה שהיא. לכן, כמו שאמרנו, כל טלטול של דבר שהוא לא ראוי אכל בהמה, כמו שאמרנו, מותר לעשות את זה, כמו שאמרנו, מהשולחן, על ידי המפה החד פעמית שאני מקפל את הכל. למה במפה החד פעמית זה מותר? מכיוון שעל המפה החד פעמית יש כל מיני דברים. זה נקרא מטלטל דבר המותר ודבר האסור יחד. על המפה יש גם פירורים של לחם, על המפה יש גם חתיכות של דג, על המפה יש גם חתיכות של עוף, חתיכות אורז. מכיוון שזה ביחד, זה לא רק המוקצה, זה מותר, זה אחד. שניים, זה גם יכול להיות מדין של גרף של רעי. יש הלכה בשולחן ערוך שאומרת בסימן של חטא, גרף של רעי מותר לפנותו בשבת. מה זה אומר? גרף של רעי, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, זה סיר לילה. בזמנו היו משתמשים, לא היה להם שירותים, היו משתמשים בזה. עכשיו, אדם שלוקח את הסיר לילה אחרי שהתפנו בו ועשו את הצרכים, צריך לקחת ולשפוך אותו. איך זה מותר? הרי זה לא ראוי לכלום. זה דבר שהוא מבוזה, זה דבר שהוא מאוס, הוא לא ראוי לכלום. אלא מה? משום כבוד האדם התירו. אז זה נקרא גרף של רעי שמותר לפנותו. אותו דבר גם כאן. מכיוון שאם האדם עכשיו זה מאוס בעיניו, מותר לקחת את זה אפילו בעינו. לכן, כמו שאמרנו, ברגע שזה מאוס לאדם, זה מותר. עכשיו, כשאני מדבר על עצמות של עוף, או עצמות של דג, או כל הדברים הללו, שהם למעשה ראויים למאכל בהמה, מי שישאל אותי עצמות של דג למה הם ראויים, הם ראויים לחתולים. הם כן ראויים לחתול, שהוא כן אוכל את זה, במילא זה נקרא דבר שהוא ראוי למאכל בהמה, ולכן את אלה מותר לטלטל ביד. עכשיו, מרן כתב בשולחן ערוך שכל דבר שראוי למאכל בהמה מותר לטלטלו. אז תשאלו אותי, גרעינים של תמרים מותר לטלטל? אסור. אבל שואלת הגמרא, ראוי זה, זה ראוי לפילים? פילים אוכלים את זה. זכוכית מותר לטלטל שנשברה? אסור. הרי תשאלו אותי, הרי יש בזה בעיה לכאורה שהבת טענה אוכלת זכוכיות. בקיצור, אם תחפש, תראה שכל בעל חיים אוכל משהו אחר. אומר מרן, תדע לך, שכל מה שמותר לטלטל אוכל שראוי למאכל בהמה, זה דווקא בהמה המצויה ברשותך. דהיינו שיש באזור שלך דברים כאלה. למשל, כלבים מצויים בינינו. לכן מותר לטלטל עצמות, כי יש כלבים. אבל בת יענה, יש לנו בת יענה פה, מי שיש לו בת יענה בבית, מי יש בת יענה. כתבו הפוסקים, אפילו אם באזור מגורך יש עשירים שמחזיקים את בעלי החיים הללו, זה נקרא שזה לא דבר מצוי. כי זה רק העשירים מחזיקים, זה לא קרוב בני האדם. לכן יהיה אסור לטלטל זכוכית, אף על פי שלאחד באזור יש בת יענה, זה לא יעזור. לכן מה שמותר לטלטל זה רק בעלי חיים, אוכל של בעלי חיים המצויים בינינו, זה מותר. אבל אם יש באוכל של בעלי חיים שלא מצויים בינינו, ודאי שזה אסור, ונשאר תורת מוקצה עליו, ודינו כדין צרורות ואבנים, שאסור לטלטל אותו. ביום טוב, ביום טוב, איסור מוקצה יותר חמור מיום שבת, בשני דברים, בנולד, אחד זה נולד, והדבר השני זה פירות העומדים לסחורה. פירות העומדים לסחורה בשבת, מותר לקחת מהם ולאכול. האדם יש לו פירות שעומדים לסחורה, מותר לאכול מהם בשבת, יכול לקחת מארגזים שעומדים לסחורה ולאכול. ביום טוב, אסור. למה ביום טוב יחמירו יותר בחמוקצה? כיוון שיום טוב אומרת הגמרא מסכת ביצה, הוא קל בעיני הבריות, כי הם רואים שמותר לבשל בו ומותרים בו מלאכות, יבואו להתיר יותר, החיים אמרו סטופ. יום טוב מחמירים יותר בדין מוקצה. דבר שני, כמו שאמרנו, נולד. מה זה נולד? אותם עצמות.
שעכשיו אני אוכל את הבשר, יצא העצם, אז זה נולד. אסור לטלטל אותם ביום טוב. אף על פי שזה ראוי למאכל בהמה, ביום טוב זה אסור בטלטול. לכן צריך לשים לב שביום טוב זה קצת יותר חמור בעניין של מוקצה. טוב, בלי נדר, בשבוע הבא נדבר עוד, נרחיב קצת בעזרת השם יתברך.